הכירו את משפחת ישראלי. זה יואב, זאת ליאור, וזה הילד שלהם אלון. ביחד עם הכלב שלהם ספי, הם שוכרים דירה בגבעתיים כבר 3 שנים. היום ליאור ויואב קיבלו משכורת, והם הולכים לערוך קניות. בשוק ליאור ויואב רואים מה כל מוכר מציע, כמה כל דבר עולה, והם קונים את מה שהם רוצים מהמוכרים שנותנים להם את הערך הגבוה ביותר. ליואב וליאור כיף מאוד. אבל רגע, יואב וליאור עושים את הקניות שלהם בשוק המודרני, בו הם לא יכולים לדעת איפה הכי משתלם להם לקנות. יואב וליאור צריכים לנחש לפי הפרסומות. אל דאגה, משפחת ישראלי, הכנו בשבילכם כלי מדהים. We Buy Smart היא ערכת הכלים שתאפשר לכם תוך מספר שימושים להתנהל בשוק המודרני כאילו הוא השוק הרגיל. האפליקציה לומדת בקלות ובמהירות מה עושה לקניות של משפחת ישראלי. עם המידע שאספנו, משפחת ישראלי עוזרת לכל שאר המשתמשים שלנו להכיר את החנות שבה הם קנו. בעזרת שאר המשתמשים, הם יוכלו להכיר את יתר השוק ולדעת איפה הכי משתלם להם לקנות, וכמה הסל שקנו היה עולה בכל חנות אחרת. יואב וליאור יוכלו לדעת מה הם המוצרים שהם קנו במשך כל החודש. הם גם יוכלו לדעת מה הם המוצרים שעליהם הם מבזבזים הכי הרבה כסף. We Buy Smart תעזור למשפחת ישראלי ולכולנו להתנהל בשוק שקוף יותר, שבו אנו מקבלים את התמורה המקסימלית לכסף שאנו משלמים. זה העתיד של תרבות הצריכה בישראל.